מה קורה חברים שלי? אז נעשה איתכם, נדליק כביסה. כביסה אני עושה לפי צבעים, אתם כבר מכירים אותי. לפני שאני מכניסה למכונה, אני עוברת כל פריט, כל חולצה, כל בגד, לראות איפה יש כתמים, מרסס את המסיר כתמים של בגי, וכמובן המרקח שלהם והג'ל כביסה שלהם, ובואו נתחיל. אני שמה, כמו שאתם רואים, כביסה בצבע בז', רק כביסה בצבע בז'. יש לי פה כתם בחולצה, אני מרססת אותה לפני שאני מכניסה למכונה, משאירה ממש כמה שניות ומפעילה כביסה בצבע בז'. אני בודקת כל פריט, איפה יש כתמים, מרססת. גם פה, בואו נראה.